לעליית נגד היחידה, מסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המסדר ידגל את משקו, דגל שק. המסדר הכתיב את משקו, הכתב שקט, הקהל מתבקש לשבת. המסדר הציג את משקו, הצג שקט. המסדר עבור לנוח עמוד נוח. המסדר עבור לדום מסדר דום. לעליית המפקדים, המסדר הכתיב את משקו, הכתב שקט. תפשק
המסדר ידגל את נשקו, ידגל שק. המסדר יכתיב את נשקו, יכתב שק. בגלל תפוס מקום. מפקד אוגדת איו"ש, מפקד אוגדת 98, ראש המינהל האזרחי, מח"ט יהודה אלוף משנה גיא חזות, רעי המח"טים, ראשי ההתיישבות, אנשי הביטחון, השב"כ והמשטרה, משפחת חזות, משפחתי שלי, מכובדיי כולם. בחרדת קודש, מתוך הבנת גודל השעה, עוצמת המעמד ורמת האחריות הנדרשת, אני מקבל על עצמי היום את הפיקוד על חטיבת יהודה. מאז ומתמיד הייתה חברון ייחודית, כזו המכילה עוצמות מיוחדות. די לנוע במשעולי ההיסטוריה לנסות לדמיין את אברהם קונה את שדה עפרון, את בני הענקים שהסתובבו באזור זה כאשר נכנסו ישראל לארץ, או את צעדיו הראשונים של דוד כמלך ישראל. ואם בהיסטוריה הקרובה עסקינן, אז די להזכיר את מאורעות תרפ"ט, הטבח במערה ואירועים נוספים. בדומה לגיא, איני יכול במעמד זה שלא להיזכר או להרהר בדמותו של דרור ויינברג. אדם ומפקד שהשפיע על כה רבים מאיתנו. המפגש הראשון עמו היה פה בחברון, בימים שהמפגד עוד ישב באבו סנינה. דרור כמג"ד 890 ואני כלוחם בגדוד. והנה, אנו כבר מציינים עשור לנפילתו בסמטה, בקרב הגבורה יחד עם אנשי צוות הכוננות ואנשי מג"ד. קיצורו של עניין, הכל פה בחברון יבוא בעוצמה ייחודית. כדי להתמודד עם המציאות המורכבת בגזרת יהודה, וכדי להצליח במשימת ההגנה צריך דמויות מיוחדות. בדיוק כפי שהיה יהודה, חיר בניו של יעקב. יהודה מלמד את כולנו שיעור, ומלמדנו מהן התכונות הייחודיות שנצטרך לאמצן כדי לנצח. יהודה הוא בעיניי סמל לאחריות, לערבות הדדית ולאומץ לב. עד היום מהדהדות המילים האלמותיות, אותנו אמר לי יעקב אביו, במטרה לשכנעו לתת בידיו את בנימין ולקחתו למצרים. אנוכי הערבנו, ידי תבקשנו. זוהי ערבות אמיתית, הוא יודע לקחת אחריות ואף לממשה, באומץ לב נדיר, בעומדו לפני שליט מצרים, כפי שנאמר, ויגש יהודה. שילוב של ערבות, אחריות ואומץ לב. גיא ראי היקר, ממך אדם שאני אוהב ומוכיר שנים רבות, ממפקדי בעבר הפכת עם הזמן לחבר אמיתי. בחודשים האחרונים אני עד לעשייתך המופלאה פה בחטיבה, ביצעת תהליכים עמוקים של ארגון המסגרת וניהול הידע, ופיקדת ביד רמה על הגזרה המורכבת ביותר שקיימת. אני מקבל ממך חטיבה מבצעית, חותרת למגע, מסודרת ומאורגנת. התרשמתי עמוקות מרמת האחריות שהפגנת, וממנהיגותך בעיתות שגרה, כמו גם בעיתות משבר. סבורני שהוכחת עצמך כמתאים להתקדם ולהשפיע. אני מאחל לצה"ל שישכיל להבין זאת ושנהנה מכישוריך הנדירים עוד שנים רבות. הנך איש יהודה אמיתי. שירלי והילדים, הערכה רבה על עמדתכם האיתנה ותמיכתכם תוך גילוי הקרבה עצומה. אני מודה לכם בשם כל החטיבה ומאחל לכם שתדעו לנצל את השנה הקרובה למשפחה. למשפחתי שלי, עדי, שחר, הלל, שקד, ניצן ויהב, אנחנו מכירים את הנוהל וחיים את השגרה כבר זמן רב. בטוחני שנמצא את הכוחות לצליחת האתגר הבא. למפקדי חגי, אני מוקיר את האמון ואת בחירתך בתפקיד תובעני ומורכב זה, אעשה הכל בכדי לעמוד בציפיות. למתיישבים, שהם מושא פעילותנו, לראשי ההתיישבות, למשטרה, לשב"כ, לחיילי המפח"ט ולגדודים המבצעיים, חיילים ומפקדים, את משימתנו כאן נמלא בתחושת שליחות. נגן בגזרתנו ונאפשר אורח חיים תקין, תוך הקפדה על החוק, שמירה על כבוד האדם ועל ערכי המוסר. כפי שציינתי קודם, נלמד כולנו מיהודה. הניצחון יושג רק במימוש האחריות על ידי כל המעורבים, בערבות הדדית תוך שאנו מדגישים לא את גבולות הגזרה כי את יחסי הגומלין, וכמובן, לכשנידרש, נגלה כולנו אומץ לב, אזרחי ומבצעי כאחד. נכונו לנו אתגרים גדולים, כל לחי נעשה ונצליח.
שכונות יקרות, רמת הפיקוד, מפקד אותה 98, ראש המנהל האזרחי, מפקד אותה פרמיקה, גיא, מפקד החטיבה היוצא, אבי, מפקד החטיבה הנכנס, ראשי המועצות, רבשצים, מזכירי היישובים, רבנים ותושבי יהודה הקדמון, אנשי שירות הביטחון הכללי, משטרת ישראל, המנהל האזרחי, מפקדי מג"ב, מח"טים, מטה הפיקוד, האוגדה והחטיבה, מפקדים, קצינים ונגדים, חיילים וחיילות, משפחת חזות היקרה, שירלי והילדים, משפחת גלות היקרה, עדי והילדים, ההורים של גיא ושל אבי, מכובדיי כולם. במעמד חגיגי זה בעיר האבות, בסמוך למערת המכפלה, מעביר גיא לאבי את הפיקוד על חטיבת יהודה. העברת המקל לאבי מבטאת את המשך המסע, מסע שתכליתו הגנה וביטחון לעם ישראל ולמדינת ישראל. המציאות הביטחונית בשטח משפיעה באופן ישיר על הביטחון ותחושת הביטחון של אזרחים רבים. הפיקוד על חטמ"ר יהודה הוא מהתפקידים היותר מורכבים בגזרת יהודה ושומרון. מורכבות ייחודית שאין דומה לה במקום אחר, מה שמחייב ראייה מערכתית, שיקול דעת, מנהיגות, חדות מבצעית, תמונה ונחישות. נחישות לעבוד במשימה ולעשות את המעשה הנכון. לצערי גם בשנה החולפת, עוד מאמץ גדול נפגעו אזרחים ישראלים מטרור פלסטיני. טרור שמזכיר לכולנו צבא ואזרחים, שלמרות היציבות היחסית, טרם הגענו למנוחה והנחלה. רצח אשר ויומתן, פלמר זיכרונם לברכה, תושבי קריית ארבע, ועוד אירועים נוספים מדגישים לכל חייל ומפקד בצה"ל את חיוניות המשימה ואת מחיר הכישלון שבאי ביצוע המשימה. מחויבותנו להמשיך להניף את חרב המגן על מנת לתת הגנה וביטחון. מדינת ישראל ועם ישראל זקוקים לכוח מגן חזק, כוח מגן נחוש, כוח מגן ערכי שיבטיח את ביטחוננו. גיא, בדרכך המקצועית והנחושה והיוזמת מימשת את משימת ההגנה בחטמ"ר יהודה. התרשמתי עמוקות מהאחריות הטוטלית שלקחת על עצמך למימוש משימת ההגנה והביטחון לתושבי האזור. השכלת לרתום את כל השחקנים במגרש המורכב הזה, אזרחים וכוחות ביטחון, לפעול מתוך אחדות מטרה, אחריות משותפת, ערבות הדדית, וכל זאת תוך אמון והערכה. הצבת נורמות ודרישות גבוהות בכל התחומים, בכל תחומי עשייה, מה שמכונה בחטיבה סטנדרט חזות, עם מסר ברור של מצוינות שמימשת בעצמך, תוך דוגמה אישית, מנהיגות דומיננטית והובלה. אני מודה לך על תקופת פיקוד ארוכה, משמעותית ואיכותית. אתה נמנה על הטובים שבמפקדי השדה של צה"ל. השאיר לי והילדים, תצברו כוחות, תבלו בחופשת הקיץ, מה שנשאר, וגם במהלך הלימודים במכללה לביטחון לאומי. לא בטוח שזה יהיה אבא במשרה מלאה, אבל הרבה יותר טוב ממח"ט יהודה. לאבי, אני בטוח ביכולתך לעמוד באתגרים ובעיקר לעמוד במשימה ולפעול לשימור היציבות הביטחונית. יש לך את הניסיון, המקצועיות, שיקול הדעת, המנהיגות והרגישות הנדרשים כדי להוביל את החטיבה בבטחה. לאורך שירותך צעדת במקומות הנכונים, עברת את הניסיון המבצעי המתאים, בטוח שתזכה לשיתוף פעולה מלא. משפחתך אני מאחל שתצליח לשלב באופן סביר בין החטיבה לביתך. במעמד חגיגי זה נזכור אחים לנשק ששילמו את היקר מכל. נמשיך בדרכם ונעשה כל שנוכל להיות ראויים להם ולמשפחותיהם. נמשיך את דרכם כדי להבטיח את קיום הדורות הבאים. אסיים בציטוט של נתן אלתרמן: אשרי העם השיריות החרב מגינו, ליבו היטב יודע, כי אין עמו דמויות עזות ונפלאות יותר מאלה שהושמו שופריע ושופריע. בהצלחה לכולם. המסדר עבור לדום נזרדו. ישיבת התקווה, המסדר הכתיבת לשקור. הכתב ש... כאן מתבקש לעמוד. המסדר ידגל את נשקו, דגל שקל.
המזדר הכתיב את נשקו, הכתב שקע. הקהל מתבקש לשבת. המזדר הציג את נשקו, הציג שקע. המזדר הבא ללא החמד. המזדר הבא ללא מזדר. נמצאת כולי הכנס היחידה. המזדר הכתיב את נשקו, הכתב שקע. המסדר הציג את נשקו, הציג שם. המסדר עבור לרח, עורכים נכבדים, מקבלים קטינים, עורכים מוזמנים, בשר. כן, נו, כך, תן לו את הטלפון. להיות בשקט, בבקשה. תן לו שנייה את הטלפון. ערב טוב לכולם, לשמור על השקט, בבקשה. חברים, לשמור על השקט, בבקשה. אנחנו רוצים להתחיל. לפני שמזמינים את המפקדים, המח"ט היוצא רוצה להגיד איזה משהו? אני פשוט שכחתי בנאום שלי ילד אחד, הקטנצ'יק הזה, אמיר, גם אותך אני אוהב וגם אותך אני אפנק בשנה הקרובה. אני מתכבד להזמין את המפקדים להעברת תג היחידה. מבשר הבשורות, אני מקווה רק הטובות בשנתיים הקרובות. אחר הצהריים טובים לכולם. באמת בתקווה שיהיה לנו בשורות טובות פה רק. אנשים טובים יש, וגיא באמת עשה מלאכתו נאמנה בשילוב החיוני הזה, גם של רוח וגם מסירות, יחד עם תבונת המעשה והבנת המורכבות. עכשיו מב"ל וביטחון לאומי זה מושגים יותר ברורים אחרי שעוברים פה תקופה בחברון. ולאבי, באמת בתחילת הדרך מדברים מעט ועושים הרבה, רק נאחל לך בהצלחה, כולנו איתך, אבל החומר פה הוא שלך, הרוח היא שלך, אז שיהיה בהצלחה. הגיא שמנו אלכוהול במשקה, הוא יכול, אצלי אין.
כמו שאלוף אמר, אנחנו נדבר פחות ונעשה יותר. לחיי חטיבת יהודה, לחיי צה"ל, לחיי מדינת ישראל, לחיי.